כל אחד מאיתנו רוצה ניסים, ידוע שהחג היחיד, כל השנה כולה, לא פסח, לא סוכות, לא פורים, לא שבועות, החג היחיד בשנה שהוא 8 ימים זה חנוכה. אין חג שהוא 8 ימים. ידוע ש8 זה מעל הטבע, אני ודאי ודאי לא מחדש לכם, אבל איפה נמצאת הספרה 8 עוד בתורה, מישהו זוכר ויודע? מילה. אומר הפרי צדיק רבי צדוק הכהן מלובלין, חנוכת בית חשמונאי הוא נגד בחינת יוסף קדושת הברית. אומר הרב, תשים לב, חנוכה תמיד נופל מתי? בפרשיות של מי? של יוסף הצדיק. אתם יודעים למה? כשהיוונים נכנסו למקדש, מה הם עשו לשמנים שלנו? הם שפכו? לא, הם טימו אותם. לא היה אכפת להם שיש שם שמן. מה זה שמן? לקחו את היהודי וטימו אותו. יש פה יהודי, אבל הוא טמא. כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. יש אלוקים, לך אין חלק. מי זה השור? מי זה שור בתורה, אתם יודעים? פרשת ויחי. יעקב מברך את יוסף. בכור שורו הדר לו וקרני ראם קרניו, בהם עמים ינגח. יוסף זה השור. מה זה כתבו לכם על קרן השור? אתה יכול ללמוד תורה. אתה יכול לשים ציצית. את יכולה לשמור שבת. אבל ללכת בצניעות? בטח שאת לא יכולה. אתה יכול לשמור ברית? אתה יכול לשים על הטלפון שלך חסימה? נראה לך שאתה יכול? אתה יכול ללמוד תורה, אתה יכול לשמור שבת, את זה אתה לא יכול. כתבו לכם על קרן השור, על יוסף. זה, את הבחינה הזאת אתה לא תקבל. וזה יצרה, זו המלחמה שלו לאורך כל השנים. תראו מה הוא אומר. בזה נתבררים כל ישראל. אתם יודעים מה זה בירור? פה בודק השם מי זה שלו, מי זה לא שלו. הגמרא אומרת, עליו נאמר, הדה דידי, זה שלי. כשבן אדם שם חסימה לטלפון ואומר, אני לאירועים מעורבים לא נכנס יותר, נשמה. בוא נע, אבל אחיך מתחתן, אני מכבד אותו, אני אחכה לו בחוץ. אני אבוא ראשון, אני אתן לו נשיקה, יברך אותי. הכל בסדר, מה הבעיה? אני מכבד אותו, מה שכתוב בהלכה ומותר אני עושה. מה שלא כתוב אני לא עושה. מה אתה תזכה בזה? אומר הזוהר הקדוש, אדם שזוכה לקבל את המידה הזו של יוסף, הוא מתחיל לחיות בעולם הזה מעל הטבע. אתה רוצה נס חנוכה? מעל הטבע, נכון? אי אפשר לזכות לניסים ככה סתם. שבוע שעבר סיפר לי יהודי, בא אליי לכולל יום חמישי, יקיר קוראים לו. והוא אומר לי, רב, אני לא רואה אותו שנים, הייתי פעם עושה עונג שבת באשקלון, והוא פתאום בא. בין 25, 6. הוא אומר לי, אבא, אני חייב לספר הסיפור. אני פותח את החנוכיה לפני חנוכה. תודה, לסדר אותה. אמא שלי אמרה לי, תסדר, תבדוק. פותח, סדר את החנוכיה, אני רואה פתק ככה מושחל בין הקנים. מוציא את הפתק, מסתכל בפתק, בצד ימין למעלה בסד. למעלה למעלה באמצע, 29/12/2019, ראה לי את הפתק. מן המצר קראת תהיה, ענה לי במרחביה, ואז אמא שלו מבקשת, ריבונו של עולם, הבן שלי 14 שנים אלו ילדים. אני מתחנן את ריבונו של עולם, הבן שלי יוסי בן מרים, ואשתו, שירלי בצמדי, שיזכו בשנה הבאה לחבוק בילד, בן. עד שנה הבאה. אומר לי, הרב, אני קורא זה ואני בוכה. אח שלי 14 שנים הוא הביא ילדים, השנה לפני חודשיים הביא ילד לעולם. אז איזה טוב השם, אה? איזה טוב השם. אומר לי, באתי לאמא שלי, אמרתי לה, אמא, תגידי, את זוכרת מה כתב שנה שעברה בחנוכה? את זוכרת או לא זוכרת? אז היא אומרת לה, לא. אמר לה, אמא, עזבי, לא זוכרת. התקבל או לא התקבל? היא רואה אותו מחייך. אומרת לנו, ברור, מה? אתה מחייך, ברור שהתקבל. פתח לה את הפתק, היא התחילה לבכות, היא לא ימינה. אדם שרוצה ניסים זה לא סתם ככה, אבל צריך לתת משהו. אומר הזוהר, יש רק אדם אחד שזוכה לחיות מעל הטבע, רק אישה אחת זוכה לחיות מעל הטבע. ככה הזוהר אומר. יבוא קורונה, עסק יקרוס, השם יזרים לך כסף ממקום אחר. אתה תעשה חתונה הכי יפה בעולם. בא קורונה הכל. זיווג יבוא לך מעל הטבע. הבריאות שלך תבוא לך מעל הטבע. מה אני צריך לעשות, הרב? אומר הזוהר, מי יעלה לנו השמיים? מי זה עולה מעל השמיים? מי זה מעל השמיים? מי יעלה לנו השמיים? מה ראשי תיבות? מי יעלה לנו השמיים? מי? עוד ראשונה? מן. יעלה, י. לנו, למד, השמיים, ה. מילה. לא מי שעושה ברית מילה, כולם עושים ברית מילה. מי ששומר על המילה. מי ששומר על ספרה 8. מי ששומר על הצניעות שלו, על הקדושה שלו, הזוהר אומר, הבן אדם הזה כבר לא בטבע, הוא לא חי, הוא חי מעל הטבע. אבל הרב, אני בן סך הכל בן 22. יש לי חברה שנתיים, איך אני אתחתן איתה? אין נשמה, או שאתה נפרד, שומר נגיעה וסוגר לך חתונות כמה חודשים, או שאין לך מה לעשות.
אבל איך, אמא שלי לא תבין אותי. בדרך כלל האמא אומרת, לא, תן לבן שלי עוד 5 שנים, 6 שנים שעשה כסף. למה? למה היא מדברת ככה, אתם יודעים? היא חיה בטבע. היא, נכון, היא צודקת, כאילו, בוא נה, אין כסף, מה הוא יעשה? זה טבע. אבל מי שאומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא פה, אני איתך. אני בדבר הזה איתך, אני מעל הטבע. מעל הטבע, אז גם אני אעשה איתך מעל הטבע. זה חנוכה. אומר הרב רבי צדוק הכהן, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, מסרת טמאים ביד טהורים. ורשעים ביד צדיקים. בזוהר צדיק זה רק שומר ברית. אין צדיק אחר. לא מקרי יוסף צדיק. אומר הזוהר, יוסף לא נקרא צדיק. אלא בתר אחרי דנתר ברית קדישה. אחרי שזכה לעמוד בניסיון. יהודה הצדיק לא כתוב. ראובן הצדיק לא כתוב. יוסף הצדיק. אומר הזוהר רק בגלל דבר אחד, עמד בניסיונות של אישה. הדור שלנו מלא מלא בפיתויים, הטלפונים שלנו, אתה רוצה לפתוח סרטון של רב, אומר לך, בוא תערב, תראה איזה סרטון, אתה סותר, פח, פתאום באמצע פרסומת. מה קורה פה? ואיזה פרסומת? אופניים חשמליות. מי רוכב על האופניים חשמליות בדרך כלל? גבר, רואים אישה. מה יצא שם? מה זה פה? זה הניסיון של הדור הבא. אומר הרב, כי היוונים נקראים רשעים וטמאים, וישראל נתבררו שהם הצדיקים וטהורים. הגזרה של היוונים, אתם יודעים מה הייתה? מה הייתה הגזרה מהגזרות הראשונות של היוונים? אני אגיד את זה בצנזור. כל בת ישראל שרוצה להתחתן, חייבת ללכת להגמון של העיר היווני. קודם כל ללכת אליו, אחר כך להתחתן. הם רצו לתמות את בנות ישראל. יוסף הצדיק אומר לך, תשמע, אתה רוצה אור של חנוכה? תסתכל חנוכה איפה הוא נופל בפרשיות שלי. אני בן 17, ירדתי למצרים. היה לי את כל התירוצים שבעולם להמציא ולומר שאני אנוס ואין לי ברירה, אני חייב להיות עם האדון שלי. זאת אשתו של פוטיפר. היא מאיימת עליי. הוא ירד למצרים, מקום שנקרא ערוות הארץ. כך היום, את וגאס, זה כמו עיר הקודש, עיר הקודש, ליד מצרים. בסדר? אתם מבינים את ההבנה קצת? כל האנשים הכי נואפים, רוצחים, רשעים בעולם נמצאים שם. אתה לא יכול לברוח. אתה רק נכנסת במחשבות. אז מה אתה רוצה ממני? מה? אני בלי תפילין, בלי תורה, בלי שום דבר. מה אתה רוצה ממני? אומר הזוהר, מהיום שדרך יוסף הצדיק בבית של פוטיפר, מי קנה אותו? מי זה פוטיפר? מה הוא? שר האופים. שר המשקים או שר האופים? לא זה ולא זה. שר הטבחים. מה זה שר הטבחים? מה, הוא מכין קציצות, נקניקיות, פסטרמה, מה הוא עושה? לא, מה, אה? אומר התרגום, רב קתוליה, מוציא להורג. זה קנה את יוסף, מי קנה אותו? מי שמכין חביתות? קנה אותו לבית, רק אז יהיה בחור יפה בן 17, אמר, נביא אותו. אני לא אגיד לכם למה הוא הביא אותו, אבל לא משנה. נכנס אצלו בבית, יוסף הצדיק, מהיום שדרך אצלו בבית, הבית של פוטיפר התחיל להתברך. כל מה שהבן אדם נוגע, בום, זהב. פוטיפר היה קורא לו, בוא תיגע לי בפרות, בוא תיגע לי בעיזים, בוא תיגע לי פה בשדה, למה? כל מה שאתה נוגע ברכה, וירא אדוניו, פוטיפר, כי אדוני איתו. וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו, אומר הזוהר על הפסוק הזה, שכל מה שיוסף היה נוגע, מתברך, מה הפירוש? יוסף אומר לו, לך תביא לי בבקשה קוסטה. יוסף לוקח, מכין לו קוסטה, מגיע. אומר לו לאדון שלו, הנה, הכנתי לך קוסטה, ילד בן 17. מסכן, מפחיד, רב קתוליה, זה רוצח, חרוף ראשים. הנה, הכנתי לך תה. אומר לו פוטיפר, אני לא ביקשתי תה, קח את זה מפה. הוא אמרת לי תה. אומר לו, אני ביקשתי כוס יין. יוסף אומר, טוב, בא להסתובב, מה קורה לכוס? כוס הופכת להיות יין. הוא אומר לו, הנה יין. אומר לו, לא ביקשתי יין, ביקשתי תפוזים, סחוט. שים לי גם את המטריה למעלה. אומר לו, אין בעיה. בא להסתובב, רואה את כוס תפוזים, מטריה למעלה. הנה. וירא אדוניו, פוטיפר, כי אדוני איתו. עם יוסף, וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בדו בן הבן אדם הזה, והיא יוסף איש מצליח. למה? כי הייתה שם אישה, נסיכה במצרים, לא היה חסר לה כלום, אבל כשהיא ראתה את יוסף הצדיק, יוסף אחי קם בבוקר, הוא לא צריך הוגו בוס ריפליי כדי להיות חתיך, אתה מבין? זה אוטו להיות עם פוזה. הוא קם בבוקר, אתה רואה אותה מתעלף. יוסף קם בבוקר, היא רואה את הבחור הזה, היא אומרת, בוא נעזב, זה הולך להיות בעלי הבא. זה מה שהיא חשבה. מנסה לפתות אותו, לא שלחה לו הודעה, ממי אתה בא? לא. והיא כדברה אליו יום יום, אתה יודע מה זה יום יום? יום יום? נו איפה אתה? נו בוא, אני מחכה לך. סמלה אדומה, סמלה כתומה, מה אתה רוצה? כלום, יוסף עיניים בקרקע, שום דבר, לא עונה לה אפילו. לא סופר, היא כבר התעצבנה עליו,
אמר לו, תקשיב טוב, אני האדון שלך, בעלי זה רוצח. תקשיב, זה דאש, אתה גר בבית של דאש, אתה יכול להתעסק איתה? עכשיו, אם לא, אני עוקר אתך את העיניים. קושרת אותך, העיניים מוציאה לך. אומר לה, הקדוש ברוך הוא פוקח עיוורים, תעשיף. פוקח עיוורים, אני אשבור לך את הגב, אני אעשה אותך נכה. חזק. זה כיף, כיף, כיף. מה אדם אמרה לו? עזרו אותך לכלא. בואנה, הם חזקים פה, רב. ישר ישיבות פה אלה, ישר... מה עד אמרה לו? יפה מאוד. יפה מאוד! יפה מאוד, אילאי. ראית לך את הבגדים, אני זורך לך בחוץ ערום, אני אבאש אותך. מלביש ערומים, את לא יכולה לגעת לי בציפורן, אני חי מעל הטבע. אתם לא יכולים להזיז לי ציפורן, הוא אומר לה. היא אומרת לו, אדוני היקר, אם לא תהיה, תן לי חשמל אותך. גם כשהוא הגיע כבר לכלא, היא הולכת אליו לכלא, ומשכנעת אותו, אני אוציא אותך. יוסף הצדיק, עיניים בקרקע, בא להתראות. אומר הזוהר הקדוש, מי שרוצה להיות מואר בעולם הזה כמו שמש, מי שרוצה להיות כמו שמש בעולם הזה, צריך לשים חסימה על הטלפון. אין ברירה אחרת, אחי. אנחנו לא יכולים לברוח. אתם יודעים מה זה? יצרה יודע שכל זמן שאתה בדבר הזה, אתה לא, הוא לא, אין לו בעיה, לך לשיעורים. לך לשיעורים. ודאי שבסוף השיעורים יכולים להוציא אותך מהכל, אבל זה בתנאי שאתה תהיה מוכן להתמסר לשם. לך לשיעורים, תשים ציצית, תשמרי שבת, תדליקי נרות גם. תעשי תפילה כל יום גם. אבל תדעי לך גברת, אומר הזוהר הקדוש, יצר היודע דבר אחד כל זמן שאת הולכת לא צנוע, הוא יודעת אצלו. זה כמו להבדיל, להבדיל אלף אלפי הבדלות. אדם שנמצא במעצר בית, שלא תדעו מצרות. שמים להם הזיכון כזה לפעמים, אם הם ממש מסוכנים או משהו, הזיכון, שהזיכון אומר כמה מטרים הוא יוצא מהבית. נוגמה, מותר לו עד 200 מטר לצאת מהבית. כשהוא יוצא מעל 200 מטר, זה מזמזם למשטרה, מיד באים אליו, הם יודעים איפה הוא נמצא. תגיד לי, המשטרה חוששת שהאדם הזה יברח? למה? הוא יוצא 100-200 מטר, הוא יחזור הביתה. זה יצר רע. זהו, הלך לשיעור תורה, תכף יחזור לטלפון, שתהיה אותו. זה יצר רע! שעדר, עשתה מה שעשתה, היא תכף מעלה תמונה עם שפתיים גדולות לאינסטגרם. כמה עולה זריקה כזאת, אתם יודעים? הייתי בהלם, שבוע שעבר אמרו לי. אמרה לי מישהי בעזרת נשים בנתניה, 2,200 זריקה. אמרתי לה תפילין מהודרות. לא אמיתי. תפילין מהודרות. עכשיו מישהו צועק לי מהגברים. הרב זה גם כל חודש, כי צריך לסדר את זה. לפעמים זה מתפנשר כזה, משהו כזה, אתה מבין? היום שמים מסכה, לא רואים את זה גם, אתה מבין? למה היא עושה את זה? לייקים. תמונה תפסה, איזה לייק, וואי, כמה שיתופים, וואי. היא לא מבינה שביום שהיא תמחק את זה. בשמיים השם יעשה לה לייק ושיתוף. אתה יודע מה קורה בשמיים? שיתוף, בבסלי, רבי שמעון. מי זאת הילדה הזאת? מי זאת שם? וואי, וואי, וואי. תיוגים, עניינים. מה זה תיוג? זה גם פה שיתוף או ש... תיוג, זה כאילו בוא תראה, לא משהו כזה, אחד החברים. אתם לא יודעים, אתם ברוך השם כולכם ישיבה, אין פה את יוסף עליך. צריך לבוא שיחה אחרת, נראה לי. השם עושה לך שיתוף בכל העולמות, אומרת הגמרא פסחים. מכריז עליך, תראו את הבן שלי. כל הצדיקים מכירים אותך. וואי, וואי, וואי. אם הייתי אומר לך, מחר אתה בערוץ, באיזה ערוץ בטלוויזיה, כל העולם מכיר אותך. בטח. העולם הזה אבל עולם השקר, מכירים אותך מחר, מחרתיים לא תהיה טוב, לא יכירו אותך. עולם האמת זה עולם האמת. אם השם מכריז עלייך, הלכתי יום אחד בצניעות, אף גבר לא לחץ לך יד. וואי, וואי, וואי. השם בלילה אומר, בוא, בוא, בוא. לכל הצדיקים, ראו בריאה שבראתי בעולם, בואו תראו מה זה הבת שלי. יום אחד אתה נכנסת לישון, עשית קריאת שמע, לא הדלקת את המסך. הדלקת את המסך על הרב פריף, ראית קצת על לקחת פצצות של תורה. קצת הלכות, תורה, מוסר. התחזקת. בא איזה קפץ כזה סיד, לא יודע מה, בום! חיבית. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הלכת לישון. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, שמחר שתקום בבוקר, אם היה לך עיניים רוחניות, היית רואה שאתה כמו שמש באדמה הולך. לא מאמינים לי, אני קורא לכם. אומר הזוהר הקדוש, אתם מאמינים לרבי שמעון בר יוחאי? מאמינים או לא? כי שמש הוא מגן אדוני אלוהים, פסוק. אומר הזוהר בתהילים, זה הפסוק בתהילים. שמש הוא מגן, זה הברית קודש של היהודי. אומר הזוהר, מה שמש זורחת ומאירה על העולם? ככה הברית הקדושה של היהודי, הצניעות של בת ישראל, זורח ומאיר את כל הגוף של הברנה, של האדם. אתה הולך בעולם הזה, כולך שמש. אתה לא מבין מה קורה בעולם, כולם מתבטלים אליך פתאום. ויתן השם את חן יוסף, בעיני שר בית הסוהר. יוסף יורד לתוך הכלא,
שר בית הסוהר, רואה את יוסף, קח את המפתחות, אתה המנהל. מה אתה רוצה ממני? אני לא, אני עכשיו רק באתי, ילד בן 18. שנה הוא היה בבלגן, מה היא? גיל 18 עוד לכלא, כולם רוצחים, אנסים, פדופילים, מפחידים! אמר, לא יודע, לא יודע, אתה נראה לי בחור טוב, כך אתה המנהל מהיום. מה קרה להם? הם מתבטלים מול אדם קדוש. מישהו יכול לעמוד מול בבא סאלי? אתה נכנס, אתה לא זוכר מה אתה מדבר. אתה אומר לו, דבר אחרי סבתא שלי, בכלל מתה לפני 20 שנה, אתה לא יודע. אתה מתבלבל, לא יודע מה... בא בא אלעזר, אנשים נכנסו עם פתקים, הביאו לו פתק של הקניות שאשתו נתנה לו בכלל איזה. הוא מבולבל, למה? אדם קדוש, אתה לא יכול לעמוד מולו. אדם שהוא אמיתי, קדוש אמיתי, הוא לא אישר לעמוד מולו. לכן כשהיא חיכתה ליום הזה שהיא תהיה לבד, היא חיכתה לרגע הזה שיוסף יבוא לבית ויבוא לעשות מלאכתו. אף מצרי לא במצרים, כולם בנילוס. יוסף נכנס, בא לעשות העבודה, ספונג'ה, מסכן, עובד, עבד. היא תופסת אותו פעם ראשונה בגוף, בבגד, ואומרת לו בפרצוף, תקראו את הדברים בתורה, פסוקים מפורשים בתורה, בלי משחקים, אין רמזים פה, היא אומרת לו בפנים, עכשיו. הוא אומר לה, גברת, מה הוא עונה לה? מישהו יודע מה הוא ענה לה? תגיד, זה השתייה שלי? ברוך אתה, אדוני, למדני חוקיך. מה? אה? שתייה שלי או לא? לא, ראיתי כוס פרש יותר פה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. שאול להצלחת גם? אלי בן אסתר. ויצחק בן? סלמה. שהשיעור להצלחתם לישועתם אמן. יוסף מגיע לבית אחרי שאף אחד לא שמה, הוא נכנס, אין איש מאנשי הבית, רק היא והוא. היא קופץ לה ותופסת אותה בבגד. אומרת לו עכשיו, מה הוא עונה לה? מי יודע מה הוא עונה לה? מה הוא ענה לה? תחשבו טוב, הוא ענה או לא ענה? אתה אמרת לעצמך, אל תחשוש, תגיד. וינוס ויצא החוצה, הוא לא מדבר איתה מילה. למה? אם אני עונה לה, מאמי, אני לא יכול, נגמר לך הסיפור אחי. היא תמציא לך תירוץ אחר, אתה מענה לה, היא חוזרת, טק, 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 נגמר הסרט. יוסף אומר, קודם כל אני בורח, מה שיהיה יהיה. אבל בוא נע, אבל תראה מה הוא עשה גם. וינח בגדה אצלה. הוא קלט שהיא תופסת אותו בכוח. הוא פשוט אמר לה, את רוצה את הבגד, קחי את הבגד, נתן לה את הבגד וברח. כתוב, וינוס ויצא החוצה. למה וינוס ויצא? אומרים רבותינו הקדושים, שיוסף עמד פה בניסיון מבהיל הרעיון. עד כדי כך שבדרך ניסית, כשהוא ראה אותו, בן אדם שהוא קדוש, הוא לא יכול לראות מראה אסור. אפילו מראה רגיל זה בעיה בשבילו, כי הוא קדוש. כשהוא קלט אותה, יצאו לו 10 טיפות קרי מהאצבעות. של הידיים, איבד 10 שבטים. 10 שבטים, נצח נצחים איבד. נשארו לו רק 2. מנשה, והבן השני, אפרים. למה אבל? הוא ניסה, הוא השתדל. ניסית, השתדלת, אבל בסוף, שורה תחתונה, יצאו טיפות. שלום. הוא בורח משם, למה? וינוס ויצא החוצה. וינוס, מה זה ויצא? מה הוא ראה שם? את יעקב. יעקב אבינו בא לו בדמותו ואמר לו, בני היקר יוסף, תדע לך שאם אתה נופל פה, איבדת את כל היסודות שלך. נגמר, אתה פה נכנס לחושך היום ונורא, וכל עם ישראל נופלים פה. אבל אם אתה תזכה לעמוד, אתה תזכה להיות כתר גדול אצל הקדוש ברוך הוא. אז וינוס ויצא החוצה. מה זה ויצא ראשי תיבות? וירא יוסף צורת אביו. הוא רואה את אבא שלו. מה הוא עושה? נעלם. אחרי הדבר הזה, הנה, כבוד הרב, אני מעל הטבע, לא? אני שומר. מה עשו לו? זרקו אותו לבור. כמה זמן? 12. אני חוזר בתשובה, הרב, למה השם לא נותן לי מה שאני מבקש? השם מתברך הוא לא פרייר. סליחה שאני אומר את זה במילים האלה. הקדוש ברוך הוא מחפש אנשים נאמנים. הרב, 40 יום שמירת הברית. מה קורה אחרי 40 יום? פעם אמר לי מישהו בנתניה, הרב, סיימתי 40 יום, מה עכשיו? מה קורה איתי? אמרתי, הולך תחגוג נשמה, מה יש לך? כאילו מה? מה זה מה יש? תמשיך! עיניי בנאמני ארץ, אומר דוד המלך. לשבת עמדי. רוצה לשבת איתי? אני מחפש נאמנים. יצרה הוא משלם במוזמן, אני לא. אני ממתין לראות אם אתה נאמן. הולך בדרך תמים, הוא ישרתני, אומר דוד המלך. יוסף נזרק לבור. תערר אחריי, יוסף לא מערר שנייה. נהיה מנהל בצוהר. גם דרגה לפחות, תמיד, דרגה. אחרי 12 שנים, פרוע דרדס, גובה של איזה פחית של תפוזים, יודע מה? חולם חלומות, הזיות. אכל איזה קרטון, לא יודע מה קרה לו. חולם כל מיני חלומות. אומר להם, תפתרו לי את החלום, אם לא אני מת, אני חולה, נהייתי חולה. הם מנסים לפתור לו, 7 בנות מתות, תביא 7 בנות, שיבולים, פרות, נמצאו לו המצאות. אמר להם, שום דבר, כל החרטומים. פתאום שר המשקיע אומר לו, תשמע, כבודו, היינו אז, אתה זוכר, רדת אותנו לכלא, היה שם איזה נער, עבד עברי,
עבד לשר הטבחים, עבד עברי, זה בזוי כאילו. תדעו לכם שבחוקים של מצרים, עבד לעולם לא יכול להיות שר משהו במצרים. אין מצב כזה. למה אני אומר לכם את זה? תכף, כדי שתקבלו את הפצצה אחרי זה. יוסף, ויריצו מן הבור, פרשת מקץ, הנה. ויגלח ויחלף סמלותיו, מהר שמים לו בגדים יפים, תא, קצת בושם, עניינים, מביאים אותו, עומד מול המלך, ילד בן 30. עומד מול מלך מצרים, רודן, אדם מפחיד, דרדס אמנם, אבל מפחיד. הבן אדם הכופר מספר אחד בעולם זה פרעה. כל אדם בעולם הולך לרעיון עבודה אצל מנכ״ל רציני וכבד, עשיר גדול, ויכול לתת לך עבודה, משהו פגז. אבל הוא כופר. אתה תזכיר לו את בורא עולם, הוא יטיס אותך משם. אני אומר לך, אין מצב שאתה מזכיר את הקדוש ברוך הוא בשיחה הזאת. אין מצב. יוסף עומד מול פרעה, פרעה אומר לו, תקשיב טוב, צדיק. תקשיב טוב. אני שמעתי שאתה יודע לפתור חלומות. ואני שמעתי עליך, לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. אתה יודע לפתור חלומות אתה. והיה אני יוסף ויאמר. יוסף אומר לו, בא פרצוף, בלעדה אני? אני יודע כלום. יש בורא לעולם שברא את כל העולם. אלוהים יענה שלום פרעה. הוא הביא לך את החלומות, הוא הכל. תגיד לי, אתה רציני, אתה אומר לבן אדם הכי הכי כופר בעולם, שהוא אומר, אין אלוקים ואני בראתי את עצמי ואני אלוקים. אתה אומר לו, יש אלוקים ואתה לא אלוקים, הפנים אתה אומר לו את זה? פרעה עושה משהו? כלום. ספר לו את החלום, ואז יוסף מתחיל לפתור. שבע שנים, שבע שנים. סיום החלום, תראו מה קורה פה. סיום החלום, מה פרעה אומר לכולם? הראיתם? אשר איש, רוח, אשר איש, אשר רוח אלוהים בו? רגע, מה אמרת רוח? מה? איך הגעת לאלוקים? איך הגעת לבורא עולם? יוסף הצדיק. הקדושה שלו ניפצה את התאומה שהייתה בפרעה, והוא הצליח להכניס זיק של יהדות, של אמונה, בכופר מספר אחת בעולם. אתה יודע למה? אם אתה תהיה צדיק וקדוש ותהיה צנועה, כשאתה תגיד לי משהו בבית, אתה לא צריך לריב עם הבעל, אתה לא צריך עם האישה. אתה קדוש? אתה תגיד משפט, כולם יקבלו אותו. יוסף אומר לכופר מספר אחת בעולם, תקשיב, נשמה תאורה, יש בורא לעולם. איש אשר רוח אלוהים בו, קיבל ציצית במקום, אחי. ומה אומר להם במקום? מסתובב אליהם, תשמעו, אין, ראיתם איש חכם ונבון כמו בכל ארץ מצרים? אין דבר כזה. למה הוא מכין אותם? זה הכנה לבונה, כי הוא לא יכול לשים אותו מסר או משהו, ואין ברירה, תן איזה בן אדם. הוא מבטל את החוקים במצרים, והוא אומר לבחור בן ה-30, מהיום, על פיך אישה כל עמי. לא באים לשאול אותי שאלות, תלכו אליך. רק הכיסא יגדל ממך, תשמע, אם יש איזה, מה, אני המלך, אבל אתה תגיד מה שתגיד, אנחנו עושים. לא ירים, תראו פסוקים בתורה, לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים, בלי הפשחה. אין תזוזה של בן אדם פה, מצרי, בלי שתגיד. עכשיו פוטיפר נהיה גם חייל שלו, זה שהיה אצלו. הוא אומר לו עכשיו על זה, קח את הטבעת שלי, שיהיה לך שידוש המלך, טח, שם לו טבעת, כמה קראתים. מרכבת המשנה, אאודי טיטי קטנה, קבל אותה ממני גם, מתנה. בגדי שש, יוסף מקבל בגדים של מלך. רבית זהב, אחי, עם חי, למטה. מגן דוד. יוסף הצדיק עולה למרכבה, לוקחים אותו משרתים, בכל ארץ מצרים טיול, מכתירים אותו למלך. כל המטרוניתות השרות במצרים, ובכל העולם יורדות, ומתחילות לזרוק לו זהב וכסף. למה? יוסף, תרים את העיניים, תראה אותי. תן לי, רק תן לראות את העיניים שלך. יוסף לא מרים את העיניים, אומר לו יעקב אבינו שיורד פרש דוויגה שלי לארץ מצרים. בן פורת יוסף, בן פורת עלה, עין, זה פרשת ויחי ומברך אותם. מה הפירוש? אומרים חז"ל, אתה לא זנת עם העיניים שלך דברים שלא שלך, אתה תהיה מעל כל העיניים של כל העולם, אין עין הרע יכול לשלוט עליך. אנשים מפחדים מעין הרע. כך. זה לא סגולה, זה יוסף הצדיק. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, תגידו איך זה הגיוני, בחור בן 30, מגיע מכלא, מבור, שעליו יש טאג של אנס, הרי, למה הוריד אותו לבור? כאילו הוא אנס את אשת פוטיפר. זילך הזאת, זליחה הזאת. אז איך הוא בדרגע אחד, הוא שם אותו עכשיו כתר, הראש של כל מצרים. זן, מפרנס, מחלקל את מצרים ואת כל העולם. איך? איך זה קורה דבר כזה? בוא, אני לא הולד קטן, אני רוצה ללמוד תורה פה, להבין את הפרשיות. איך בן אדם מרגע אחד, איך אתם קונים את זה? תסביר לי כבוד הרב, איך הוא נהיה מאדם פשוט להיות מלך במצרים? מישהו יכול להסביר לי את זה בטבע? יש תשובה אחת. אדם שחי בקדושה, הוא לא חי בטבע. איפה הוא חי? מעל הטבע. אין, זה התשובה, אין תשובה אחרת. מה תגיד לו? ענה לו מאוד יפה, שיענה הכי יפה בעולם, תחזור אותה, אנס, מה אני אשים לך מלך?
הוא ענה לו, מה שענה, מה ענה, מה ענה, זה לא משנה. אתה חי מעל הטבע, אנחנו מבוטלים אליך. סיפר אחד הרבנים היקרים, שאני מכיר אותו אישית, מהפה שלו הוא סיפר את זה. שמעתי את זה באוזניים שלי ממנו. יהודי יקר. הוא עשה שיעור בקירת גת. לפני, אני מדבר איתכם כמה שנים אחורה. רק בנות היו שם. הביאו אותו במיוחד לדבר עם בנות. היה שם מקרה מאוד קשה שבנות הולכות עם גויים. המבין מבין. המבין יבין, המבינה. נתן שם דרשה על צניעות, על קדושת ישראל, להבדיל בין אומות העולם ליהודים, שזה לא, אי אפשר להיות ביחד, ואי אפשר בכלל להקים בית, וזה איסור חמור, וכו' וכו', ובכלל זה לא נחשבת נשואה, והכל, כל מה שצריך להגיד. יצא משם 12 בלילה, בא להיכנס לאוטו, נכנס לרכב, הוא שומע צעקות, הרב דקה, הרב דקה. יוצאת אחר בחורה בת ישראל אחת, הוא בפנים הרכב, היא בחוץ. היא אומרת לו, כבוד הרב, אני רוצה שתעזור לי, תגיד לי מה אני אמורה לקבל, אבא שלי חולה, בוכה. אומר לה, גברת תירגי, ילדה תירגי, מה, איך קוראים לך? אומרת לו, מיכל. אומר לה, מה קרה? היא אומרת לו, אבא שלה, 4 שנים חולה במחלה, מחלת הסרטן, לא עליכם, לא על אף אחד מישראל. 4 שנים. זה פרץ לו בכל הגוף, הרב, הרופאים נותנים לו 2 חודשים. הם אמרו, חודש, הערכה ל2 חודשים. אין יותר מ2 חודשים. היא בוכה לו, אני לא יודעת אמון, אבא שלי. אמר לה, קודם כל תירגי. היא אומרת לו, הרב, אני רק, התחלתי להתחזק עכשיו, אני, אתה יודע, אני לא מבינה, לא יודעת. התחלתי להתחזק קצת שבת, אתה יודע, נטילת ידיים בבוקר, קצת. אמר לה, הרב, תגידי לי, אני שאלת לך שאלה אחת. את צנועה או לא צנועה? לא, הרב, יש לי צנועה, אני רגע עכשיו מתחילה, אני נכנסה עם קצרות, אתה יודע, לא, מה, אני, שם ישמור, כאילו, לא באזור בכלל, לא כיוון שאתה מדבר. אמר, אני רוצה להגיד לך משהו, מיכל. אני יכול להגיד לך הרבה דברים. תקראי את נשמת כל חי, תעשי סעודה לאברכים, תתרמי לבן תורה. אני יכול להגיד לך מלא מלא דברים. זה מצוות גדולות מאוד. תקראי את כל התהילים כמניין כפר, פעמיים, שתגידי. אבל תביני, את אומרת שהרופאים אומרים שגג זה 2 חודשים, כי נותנים לו 1 חודש ואולי יחזיק 2 חודשים. את מבינה שיש גזירת מוות לפי הטבע. הרי הרופאים מה אומרים לך? מה? מה שהטבע אומר. נכון, תגיד לי, בורא עולם מחליט הכל. אתה צודק, אבל הם אומרים לך מה שהטבע אומר. מה? הם לא אומרים לך סתם. הוא רופא כל בשר מפלצות, זה אמת, אין אפס. אבל הם אומרים לך, מה שהולך לקרות, מה שהם רואים בטבע. אמר לה, תקשיב איתו, אני יודע כלל, אני לא מבטיח פה כלום. אם אתה עשי דבר שהוא מעל הטבע, הקדוש ברוך הוא יעשה גם בשבילך משהו מעל הטבע. להגיד לך שאבא שלך ינצל מהאחוז, אני לא יכול להגיד לך, כן, לא בשמיים. אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד. אם תעשי דבר שהוא מעל הטבע, גם השם יעשה בשבילך משהו מעל הטבע. היא אומרת לה, הרב, תגיד לי מה לעשות. מה אתה מתכוון? אמר לה, אני מתכוון לכך שמהיום את מקבלת את עצמך צניעות, מכף רגל עד ראש כמו שכתוב בהלכה. ותשחק ליום אחרון. עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. הוא אומר לה, את הולכת עם גרביונים, חצאית שעוברת את הברך. לא חצאית מקופלת כזאת, אתה יודע, חצי זה, חצי זה יושבת רך. חצאית עוברת את הברך, גרביונים, שיער אסוף, חולצה שעוברת המרפק, כמו הלכה. היא אומרת לו, הרב, אם זה יציל את אבא שלי, אני מוכנה. אני מוכנה הכל, רק שאבא שלי יחיה, הוא יחיה. הוא אומר לה, תקשיבי, אמרתי לך, אני לא בשמיים. את מוכנה למה שאני אומר לך? היא אומרת לו, כן. הוא אומר לה, את מבינה בכלל מה שאני מבקש ממך? אני מבקש ממך היום, בשם בורא עולם, שהיום את הולכת לבית, תשמעו מה הוא אומר לה, פותחת ארון בגדים, לוקחת שקית, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, שקית זבל, כל הבגדים הלא צנועים, מכנסיים, ג'ינסים, חולצות, גופיות, הכל לתוך השקית, תורדת למטה היום. לפח הירוק, זורקת לפח, לא נותנת לחברות, לאחיות, לפני עיוורת, לא מסייעת לבעודה, לא נותנת לאף אחד. היא אומרת לרב, אני מוכנה. הוא אומר, אני לא מאמין, שבת ישראל בשנייה, לא תגיד את זה שהיא מתחזקת שנים. בת בשנייה. אומר לה, אז אני מברך אותך, גברת מיכל. מיכל בת, אמר לו מרים. היא רצון שכמו שאת עושה היום, מעל הטבע למען הקדוש ברוך הוא, וכדי להציל את אבא שלך, גם הקדוש ברוך הוא, גם אם נגזרה גזרה על אבא שלך, יעשה מעל הטבע, יעקוף את הגזרה ויציל אותו. ינתה אמן בבכי והלכה. הלכה לביתה, הוא לא יודע מה קרה איתה. אחרי חצי שנה, אותו חכם, עושה שיעור בירוחם, היה שם סמינר רק לבנות. סמינר רק לבנות, מלא רבנים, הוא היה, גם מוצא שבת היו הרבה שיעורים, הוא היה האחרון, וסיים את השיעור, השיעור נגמר שם באיזה 11:30 בלילה, אשתו ממתינה לו ברכב, הילדים ברכב ישנים כבר, הוא בא לכיוון הרכב, זהו, יוצאים עם התיקים, הכל. בחורה אחת עודפת אחריו, הרב, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו, הרב אומר לה, תקשיב, אני מאוחר מאוד, אשתי מחכה לי,
שלוש דקות חיזוק ותלך. אומר לה, מה? היא אומרת לו, כבוד הרב, אתה זוכר אותי? אומר לה, לא. היא אומרת לו, מיכל, קריית גת, מזכיר לך משהו? אומר לה, בטח. היא אומרת לה, זוכר לפני חצי שנה. היה שיעור בקריית גת, דיברת כך וכך, צניעות, עניינים, באתי אליך, אבא שלי, ארבע שנים, כל הסיפור. מזכירה לו את הסיפור, ברור שאני זוכר אותך. מה נסגר עם אבא שלך? היא אומרת לו, כבוד הרב, אני רוצה שתתחזק ותספר את הסיפור שלי. כבוד הרב, באותו לילה עליתי לבית 12 וחצי בלילה עם דמעות בעיניים. אמרתי, ריבונו של עולם, אני רוצה שתציל את אבא שלי. הלכתי, כולם ישנים. פתחתי שקית זבל, פתחתי את הארון עם דמעות. יורדות לי דמעות ואני לוקחת בגדים לעצמי, שם בתוך השקית. אומרת לאבא שבשמיים, סליחה, שמה. עוד אחד. למעלה מ-12,000 שקל בגדים. זרקתי לפח באותו לילה. אחד בלילה אני יורדת למטה אחרי שניקיתי את כל הארון, אין לי בגד. חוץ מבגד ארוך שהיה לי כדי שמחר אני אקנה בגדים צנועים. הכל לאן? להשפעה, לפח הגדול הירוק. כבוד הרב, אני רוצה שתקשיב טוב בבקשה הרב ותספר את זה. אחרי שבועיים היה לאבא שלי, הייתה לאבא שלי בדיקה בתל השומר. הרופא יוצא עם ידיים על הראש ואומר לו, יש כאן תחיית המתים, אני לא מבין מה קורה בגוף שלך. הוא אומר לו, יש כאן תחיית המתים! וכפיים לאבא שלו שמיים. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך השם יתברך, שזכינו להיות יהודים, תודה רבה לך. היא אומרת לו, כבוד הרב, הרופא אומר לו, יש פה תחיית המתים, הגוף שלך חי מחדש. אני לא יודע מה להגיד, מה קורה פה, אני לא יודע להסביר את זה. זה ודאי מעל הטבע. היא אומרת לי, ואז נזכרתי במה שאמרת לי לפני שבועיים. תעשי משהו מעל הטבע, והשם יעשה בשבילך משהו מעל הטבע. זה יוסף הצדיק. זה חנוכה 8. אתה רוצה להיות מעל הטבע? מה צריך, כבוד הרב? שמירת נגיעה. ללמוד תורה בתארה. להגיע פה לרב פריוף, לשיעורים פה, בקדושה. אתה לא עושה פה שיעור, יוצא, לומד גמרא, יוצא החוצה, והטרח, פותח את הטלפון, כל מיני דברים, כל מיני... הרב, אני מזכה את הרבים בפייסבוק! אל זכה, אחי, אני אומר לך, אל זכה. אתה יודע מה אתה עושה? פתח קבוצת וואטסאפ, טלפון כשר, מושגח, אין בצד תמונות. את היום מחליפה את התמונה שלך, עם השפתיים והעניינים, מחליפה את התמונה, שיוויתי אדוני, לנגדי תמיד. זהו. לא רואים אותך, לא יודעים מי את. רואה ואינה נראית. אתה פותח קבוצת וואטסאפ, כמה אנשים יכולים להיות שם? זה 300, נכון? משהו כזה בערך. פותחת, מתחיל לזכות הרבים שם בקדושה. כל יום סיר כמה סרטונים של רבנים, הרב זה, הרב זה, כל מי שאתה מכיר שאוהבים אותו, טק, טק, להעיף. סרטונים, הרב יגאל כהן, הרב זמיר, הרב פריוב, טק, טק, להעיף סרטונים, הרב פנגל, כל הקצדיקים, כל הקדושים, להתחיל סרטונים, חזק את הרבים. זה לקראת זיכוי הרבים בקדושה וטהרה. פה אתה תתחיל לזכות את הרבים, אתה תראה איך אתה תופס נשמות מעם ישראל. אבל אם אתה משחק בפייסבוק, ואז איך היית איזה סרטון של איזה סיפור נחמד, שלחת אותו לחבר שלך, נשמה, הוא יגיד לך, וואי, איזה סיפור, הוא לא יעשה עם זה כלום. אתה רוצה שיעשה עם זה משהו? כן. לא דרך זה. אין, נתעסק עם הדברים האלה, אני אומר לכם, אין. אבל אם מישהו אבל הרב, מה, אם לא, אתה רואה גם רבנים, נביאים שם סרטונים, זה עוזר לנו. אמרתי לו, הרבנים שזורקים שם סרטונים, זה כמו אדם שנמצא באוקיינוס, ובאה איזה ספינה להציל את האנשים. מה היא זורקת להם? חבל. חבל. זה הרבנים. הוא זורק לחבל כדי שתצא משם, לא שתישאר שם ותגיד, איזה רבנים יפה, זה חבל על הזמן. לא יש את זה. הוא רוצה הרב שהוא שולח את הסרטון שם, שתתחזק ותצא משם, תעוף משם, תנקתק את זהו, נגמר. לפני זה קצת, אולי שנה בערך, מישהי בעזרת נשים מאוד מפורסמת, רימה לי את היד, אמרה לי, אני היום סוגר את האינסטגרם, מעל 100,000 עוקבים. עובדת בכל מיני דברים של ערוץ 2, כל מיני דברים כאלה. אחרי זה הבנתי, זה לא ידעתי באותו רגע. אנשים, יש לי אחד השחקני כדורגל, היה לו 200 ומשהו אלף עוקבים. זה אמרו לי שזה הרבה, לא מבין בזה. 200 ומשהו אלף עוקבים, בן אדם סגר את זה, אל תשאר, מה קרה לו בבית, אשתו, מה עשית, מה אתה זה, לפחות תפרסם דברים פה, וזה. מה הסיפור? השם מפרסם אותנו. יוסף הצדיק, שהיה בבור, אף אחד לא האמין שהוא יהיה מלך, לא מלך, אף אחד לא האמין שהוא יצא בכלל. והוא נהיה מלך על כל העולם. תבינו, לא מלך על מצרים, זה מלך על כל העולם.
למה? כי כל הבת, תקשיבו טוב טוב, לגמרה. כל הבת דבר הערבה לידו. מזמינים אותך לאירוע מעורב. שלחו לך סרטון לא צנוע. איזה ידידה בא לחוץ לך את היד, אתה הולך אחורה. כל הבת דבר ערבה לידו, וניצול, עושים לו נס. גמרא בקידושין, למתת כמדומני. עושים לך נס. אומרת הגמרא, כמו מי? אומרת הגמרא, כמו רבי חנינה בר פפי. רבי חנינה בר פפי, אחד מהחברים הכי טובים שלו, אתה יודעים מי זה היה? מלאך המוות. כשרבי חנינה בר פפי היה צו שהוא צריך להיפטר מן העולם, בא אליו מלאך המוות, אמר לו, טוב, נשמה, אחי, אתה יודע, אני חייב לקחת אותך, מה אני אעשה? אמר לו רבי חנינה בר פפי, תשמע, אנחנו חברים טובים. לך, תחזור עוד 30 יום. אמר לו, טוב, אני אתן לך 30 יום. אמר לו, אני צריך לחזור על כל התורה שלי, אתה יודע, להגיע לשמיים, תהיה דרשה רצינית. אז לך, תבוא עוד 30 יום. הלך מלאך המוות, אתה נותן עוד 30 יום. חברים! אומר תגמר, רבי חנינה בר פפי יום אחד, נכנס לבית בטעות של נוכריה, איזה מישהי, מלכה, מלכה גויה. טעה בבית, תפסה אותו, ראתה אותו, היה יפה תואר, יפה מראה. אמר לו, עכשיו אני רוצה שתהיה איתי. גויה! אמר לו, אוי ואבוי, אני לא... אמר שם קדוש, הפך את כל הגוף שלו מוכה שכין. כאילו להגעיל אותה. אמרתי, איזה מגעיל אני? אמרה לו, מגעיל, אה? פאק, אמרה איזה כישוף, הורידה לו את כל השכין. איזה חתיך, חבל הזמן. אמר לו, לא, מה פתאום? היא אמרה לו, אם לא תהיה איתי, ירצחו אותך, יש פה שומרים. אמר לה, טוב, אין בעיה, רגע, אני רק אסתדר. פאק, נתן ריצה. אומרת הגמרא, גמרא מפורשת. רץ, השומרים רצים אחריו. היה שם בית נטוש, שהגמרא אומרת, זה היה בית של שדים. הגמרא אומרת שאם שד מזיק נגלה לאדם אחד, הוא יכול להזיק אותו שניים, הוא לא יכול להזיק אותם, הוא יכול להתגלות, לא להזיק. והגמרא אומרת ששמה בבית הזה, גם אם שני אנשים נכנסים ביום, הוא יכול להזיק אותם. רבי חנינא בר פפי אמר אחד ועוד אחד, אם אני לא, הרי אם יתפסו אותי, יקחו אותי לבחורה, מה אני אעשה, יעבור על הדבר הזה? חד ושלום להיות עם גויה, אני יהודי! קפץ לתוך הבית של השדים. הם ראו ככה, אמרו זהו, זה מת בטוח, בוא נלך. למחרת, רבי חנינא בר פפי מגיע עם התפילין הקטנות ככה לתוך בית כנסת, אהלן, מה העניינים, בוקר טוב. הרב, אתה חי? אמרו, מה חשבתם? אמרו לו, מן נטרח, מי שמר אותך? איך ניצאת? נכנסת לבית של השדים, היו אותו, למות, אני צריך למות. אומר להם, שני נושאי הקיסר שמרוני, תשמעו, גמרא מספרת ככה, שני נושאי הקיסר שמרוני. המפרשים אומרים, מי זה שני נושאי הקיסר? יש שם שדים, מזיקים, אתה יכול להתמודד עם חרב? זה לא חרבות פה. שתופס אותך, מעקם אותך, ביי, שלום, מה אתה? זה רוחות! הם ענו לו, שני נושאי הקיסר, שמא בת דבר ערבה לידך וניצלת, ועליך נאמר שכל הבת דבר ערבה לידו, וניצול עושים לו נס. כנראה הרב, ניצלת משם רק בזכות שעמדת באיזה עניין של עריות, של נשים ברחת. מי זה שני נושאי הקיסר? אומרים המפרשים שרבי חנינא בר פפי היה כזה צדיק וצנוע, הוא לא רצה לספר להם, הוא רמז להם, ירדו שני מלאכים מהשמיים לשמור עליהם בזכות קדושת הברית. הזוהר אומר, בן אדם זורח. זורח, שמש, מה הבא, הולך פה. אתה יודע, אישה הולכת בצניעות, בחורה, בת ישראל, קשה לה לנסוע לכותל לפעמים. החדר שלה נהיה כותל. חיסל אותה, תדביק עם... אם אח שלכן לא זיווק, חיסל אותה, תגיד לו, בוא, תדביק אצלי בחדר. למה? חדר שזה בית מקדש. בית מקדש הוא נהיה. כל דריכה שלה זה קידוש השם. עכשיו הייתי בשיעור באור יהודה. בא לי בחור צעיר בן איזה 16. הרב, אני מקווה עצמי שמירת נגיעה 40 יום. והוציא את האייפון. זה היה בבית. אמר לי, עכשיו הוא לא מהבית, הוא לא מהאנשים של הבובה, הוא שמע שיש שיעור בה. אמר לי, הרב, עושה לי ככה, אמרתי לו, מה? מה אני רוצה לשבור אותו? אמרתי לו, עזוב אותי, זה בית של אנשים פה, אני לא שובר טלפונים. תרצה אחרי זה, תעשה מה שאתה רוצה, של מי הטלפון? מה של אחי, תקשר, תראה, זה שלו, תחזיר לו, זה כסף שלו, לא יודע. תראה איזה אנשים אבל. אני אגיד לכם משהו היום, זהו, פה, שימו את זה בכיס וזהו. דוד המלך אמר, בתהילים, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. שואל הזוהר, מהי בזאת? מה זה בזאת אני בוטח? אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. מה זה בזאת? אומר הזוהר, דה ברית קדישה. זה הברית. זה הצניעות של האישה. הצניעות של הבן אדם. לכן הזוהר אומר, ברית רזה דמאמנותה. סוד האמונה. אתה אדם רוצה אמונה? אתה צריך לשמור על הקדושה. זה צניעות, קדושה. לא מתעסק עם זה בכלל. הרב, מה אני אעשה? יש לי טלפון, אני עובד. אין בעיה, יש טלפונים מסוננים. תעבוד עם סינון. מה הבעיה? יש פתרון היום להכל, הכל, הכל, הכל. היום המציאו הכל כדי לעזור לנו, הכל. אי אפשר להגיד, אני לא יכול. אין דבר כזה. הרב, יש לי חברה, מה אני אעשה? שנתיים. מה, אני אעזוב אותה? לא, קום תתחתן.
אבל אני לא יודע אם זה זאת. מה אתה חושב, שאם תחיה איתה 5 שנים, אתה תזה זאת? בחור מנתן 4 שנים יצא עם בחורה. 4 שנים. התחתן, אחרי 4 חודשים בא לשיחה אצלי. אמר לי, הרב, אני חוזר לאמא שלי. מה קרה לך? 4 שנים יצאת עם בחורה, 4 חודשים, מה קרה? לא, זה לא מה שחשבתי. נישואים לחוד, חברות לחוד. חברה זה... גם אנשים עונות עבירה, וואו, וואו. טוב, ציפיתי. חבר'ה, אני מאמין שכל אחד מפה רוצה לחיות בנסים פה, בעל הטבע. רוצה לחיות, להיות מוגן, להיות שמור, לזכות לאישה צדיקה, לזכות לאיזה בעל צדיק. אני מאמין שכל מי שיושב פה רוצה את זה. אמת או לא? זה בפרנסה, זה בבריאות, או בחינוך הילדים, זה בשלום בית שלו על הפנים. תקשיבו טוב, גמרא בסוטה אומרת, איש ואישה שזכו, מה ההמשך? שכינה ביניהם. לא זכו? יופי, עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם, מה הפירוש זכו? איך זוכים? גרדים לא טוסים, ווינר, מה עושים? תארת משפחה? חשבתי שאתם חזקים בסרטונים, אני רואה שלא משהו. סתאי. לא, לא, בסדר, תארה, יש מישהו, אה? מה זה איש ואישה שזכו? מה, איך זוכים? מה? מכניסים את השם. איך? מכניסים את השם בתורה, היא אומרת, חזק. מה אתה אומר שם, בנימין? באת לנו בדקה, בזמן פציעות. מה אתה אומר? כתוב להם? מה זה, איך הם זוכים? מה זה כתוב? כן, לא, זאת הגמרא, נכון. אני שואל, איך זוכים? מה אומר? תיקח פה, תיקח שם, זה אש. איש אישה שזכו שכינה ביניהם, אני רוצה להבין איך זוכים. פשוט מאוד, תפתחו את הגמרא, רש"י על המקום. איש ואישה שזכו, אומר רש"י, זכו, שלא תהיה היא נואפת והוא נואף, אלא הולכים בדרך ישרה. אם יש לה אינסטגרם, יהיה פה התמוטטות בנישואים. היום יש כזאת טרנד. כל אחד היום נהיה לו טלפון עם קוד. אתה לא יכול להיכנס לטלפון. הוא אומר לה, מה, את לא סומכת עליי? לא, חיים שלי, בטח אני סומכת עליך, אתה צדיק, אתה בטח. אומר רש"י, פשוט ולעניין, אי אפשר לברוח מזה. איש ואישה שזכו רש"י, שלא תהיה היא נואפת והוא נואף, נגמר. אתה מסתכל בנשים באינסטגרם, בפייסבוק, בסרטים, לא יהיה לך שלום בית. אין! מה תגיד לי? לא, היא לא מכינה לי אוכל. לא, היא לא מכבדת אותי. זה כבר הרסיסים של הכוס שנפלה. אבל מי הפיל את הכוס? מי הפיל את הכוס? שהיא תהיה נואפת והוא נואף. סוטה י' זן, אם אני לא טועה. אם אני לא טועה. לכן, אחים יקרים, זה המפתח שלנו בחיים. הגאון מבין לה, אומר לה, לאשתו, לאמא שלו, הוא כותב לה איגרת. הוא אומר לה, אמא, אני יודע שאת לא צריכה למוסר שלי. למה? כי את צנועה. מה? לא מבין את הגאון מבין לה. מה קשור? מי שצנועה לא צריכה מוסר? היא צריכה. אבל היא לא צריכה כל כך, כי עם הצניעות שלה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יפתח לה את הכל כבר. את לא תצטרכי למוסר שלי, כי את כבר צנועה. לא הבנתי, יש מלא דברים בתורה, יש לשון הרע, יש מלא דברים. מהצניעות היא תגיע להכל. הצניעות זה הכנעה תחת השם. אני מוכנע השם. מה זה ענייני ברית? זה גאווה. זה גאווה ברית. אתה שומר את זה, אתה מקבל הענווה. אם קיבלת הענווה, הענווה גימטריה 131. סמך מם א', אחר כך למד, זה שם של השטן, 131. אתה מנצח אותו. אתה קורא אותו. איך? צניעות. מי הגבר הראשון פה? 40 יום.